הזמן מסמן לי, זה הכל שאריות שלה. טוב לחיות את הרגע, להתחיל לאסוף את השברים. אולי יצא יותר, להתחיל קצת למהר, להתחיל להסתדר ולעשות קצת רעש. אולי מקום אחר, מקום יותר בוער, להתחיל קצת לקלקל ולתקן עוד פעם. מה הזמן מסמן לי, זה הכל שאריות של החיים, ולחיות את הרגע, להתחיל לאסוף את השברים. אולי יצא יותר, להתחיל קצת למהר, להתחיל להסתדר ולעשות קצת רעש. אולי מקום אחר, מקום יותר בוער, להתחיל קצת לקלקל ולתקן עוד פעם. ערב טוב לך. ערב טוב. אני פשוט רואה שלומי שבת עם רסטות. איך קוראים לך? אני יובל דיין, בת כמה? עוד מעט 17. מה? יו. אני אגיד לך משהו קצר. תהיה כאן מלחמה קשה. אני רוצה לנצח, ואיתך אני אוכל לעשות את זה. פשוט כל מדהים. רגע, שנייה, ואני הסתובבתי ראשון. פשוט קול מדהים, קול יפה. תודה. אני מחפש ב-The Voice, כמו שאמרתי, את הדבר הזה, הטיפה האחר. אני חושב שיש לי הרבה מה לתת לך, גם מערב, גם מזרח, ותבחרי בחירה נבונה, לא מתוך דברים קבועים וז'אנרים, אני עדיין בשוק, אני אגיד לך את האמת. אוקיי, אז אחרי השוק שאת תהיי איתי בו, רק שהראש שלך יישאר פתוח. מהממת. לי לקח כמה שניות להקל מה אני שומעת פה. בהתחלה קצת התרגשת, ושמעתי את הבוסריות שלך, ואני רוצה שתהיי בנבחרת שלי, כי בא לי לקטוף אותך מהעץ כזה. מה שמדהים זה שאת בעצמך לא יודעת כמה את שרה מיוחד. את לא יודעת. זה בא לך, וזה הגדולה של זמר גדול, שזה בא לך אינסטינקטיבית. איך כל הזמן לדבר את הטקסט יחד עם שירה יפהפייה. תודה רבה. בפעם ראשונה מול קהל, אני חייבת לציין, אבל אני קצת... זה מה? זה לא... זה לא הורגש. אני מאוד מתרגשת, והגיע הזמן לבחירה. אני מת שתבחרי בי. אני אמרתי את שלי. רק
תחשבי על הסלסולים. על הסלסולים יש פה כמה עוד אני מישהי יכול לעזור שיושבת. לך? שכחנו.